ככל שהזוגיות תידרדר למקומות האלה של הביקורת ושל המילים הפוגעניות, זה ממש מותח את הגבול, וכבר באמת יהיה קצת יותר קשה לחזור ממילים קשות. נכון. זה נשאר אחר כך. זוגות שמעידים על זוגיות טובה, הם זוגות שיודעים לעצור ריב. הריבים שלנו הם טובים. אנחנו מעדכנים את הציפיות מהמערכת יחסים הזוגית, אנחנו רוצים לעמוד על שלנו, טוב לריב. אבל צריך גם לדעת מה זה ריב טוב, ומה זה ריב שכרגע הוא לא בסביבה תומכת, ופשוט כדאי לעצור אותו. ריב שלא עוצרים אותו, הוא מהר מאוד מגיע למקומות שהורסים אותנו אחר כך, והורסים לנו את התקשורת, ואנחנו יורדים נמוך לפעמים, נוגעים בנקודות רגישות של הצד השני בלי לשים לב, או אם לשים לב בכוונה. לפעמים אין לנו את הכוחות לעצור, אנחנו בסערה של משהו, חייבים לדבר על זה, חייבים לפתור את זה, זה מעצבן אותנו, אבל שם זה המקומות שאם נהיה מודעים אליהם ונהיה מוכנים לזה מראש, זה המקומות שאנחנו לא מגיעים אליהם. אנחנו נעצור, נדבר על זה מחר. אפשר לעצור את זה שנייה, כאילו, זה יכול להיות מחווה הכי קטנה, מילת קוד, אני מוזגת לי קפה, אתה רוצה גם כזה, משהו שפשוט קאט, נפתור את זה, פשוט לא כרגע. כשאתה מרגיש על עצמך, שאתה עכשיו לא פנוי, אתה פגוע, אתה צריך משהו אחר, לספוג עכשיו עלבונות או להתגונן, זה לא ייתן כלום. חשוב לעצור.